מי שלו ניגש אמר באדיקות למכולת, ממלא סל בממתקים וממשיך הישר אל גן הילדים הסמוך. שם הוא מחלק ברוחב לב את מרכולתו. אולי יותר מהנפלאות של רבי יעקב הזנה וההילולות לכבוד הרב דוד ומשה, מסמל אברהם אמר את רוחה של הדרך, הפשטות, היופי והחום של יושביה. מה תביא לנו? קוניאק, שרב, בשחד, בקבוק צרב או לזוז? זוז צרב, ואחד עם אחיה? ואחד קוניאק, מה הספיק לנו? מה רק עלינו? מה יש לי להגיד על עמר? זה אחלה גבר זה בן אדם, הנה, איך הוא מנהלתי תגיד לך עליו. זה תדע לך, אני לא מאחלת לו, אבל אמרו כולם פה בעדרת שאם הוא ימות, חס וחלילה, הם רוצים לפחלץ אותו. המושב. כן, מרוב שאנשים אוהבים אותו כאן. עד כאן המושב הדרך. בשבוע הבא אצל התימנים. זהו באמת סיפור מופלא. מושב שבו אנשים עושות את עבודת השדה והמשק, ואחר כך גם סורחות את נעלי הגברים. מושב שבו החיים דומים לעיתים לחיי הכפר בתימן. וזה קורה היום, וזה קורה כמתחווי נסיעה בת שעה מתל אביב. על המושב יחיני, מקום קטן, יום ראשון הבא, אותו ערוץ, אותה שעה. להתראות. They are eating